צהריים טובים, אחר הצהריים טובים, אז אנחנו נעשה קצת שיעור מיוחד, משהו נחמד, לא... כמו שקראתי לכותרת פה, מצוות והגעת לבינך, מצווה שהיא חוויה, ועוד ידובר בטח הערב הרבה על והגעת לבינך, אני מעריך, אבל אנחנו נעשה פה איזשהו אספקט מעניין, מיוחד אולי, למצווה המיוחדת הזאת שהגעת לבינך. חלק מהמרש של חלקכם יהיו מוכרים וחלקם לא, אבל בטוח שיהיה חידוש, כי לי היה קצת חידוש גם שהכנתי את זה. ואני אסביר לאן אני מכוון. מצוות והגעת לבינך נמצאת מספר פעמים בתורה, חז"ל, בעלי אגדה, נאמר לצורך העניין, דרשו את זה על ארבעת הבנים. והדבר המיוחד הוא שבכלל, מי שיחשוב על זה טוב, אין לנו כל כך בכלל מצוות בתורה שלומר משהו. נכון? כמה מצוות שלנו שלומר? נכון, יש לנו מקרא ביקורים, קריאת שמע, חיכיתי לתשובה הזאת, אבל היא לא מדויקת, כי קריאת שמע לא נאמרת בתורה כמצווה, לקריאה. חז"ל למדו, שמע ישראל שכולנו אחד, צריך לקרוא, לא משנה, כרגע פעמיים, שכבך ובקומך. והיא לא מנוסחת כאמירה. אז מקרא ביקורים, גם שאמרת, אני נחינם, מה אומרים במקרא ביקורים? אתה הולך לכהן, אתה אומר לו... אחלה, ומה התוכן? אני מכיר, אני למדתי את הפסוקים האלה, אבל... זה גם קורה בתורה במקרה, אבל... מה התוכן העניין? זה, בדיוק זה, נכון? בול. נכון? על זה הרי אומרים, מתחיל בגנות, מסיים בשבח, נכון? היינו פעם חלשים, היום יותר טובים. אז אין לנו הרבה, זה דבר מעניין בעניין הזה, והאמת היא שאתה צודק, אם דייק דבריך, שבאמת מקרא ביקורים, באמת יש לנו טקסט לומר אותו, האגדה לקחה, בשביל המגיד שלנו, את הפורמט של גנות ושבח, והלבישה אותו... וכולי, מי שירצה להרחיב במשמעות הללו, יכול לראות הרבה דברים מחודשים בהגדה של הרב רימון, בהקשר הזה. אבל אני בא לומר שבאמת אין לנו הרבה מצוות של אמירה בתורה, הייתי אומר של סיפור, של אמירה, של תפילה, גם תפילה הרי, לפי רוב הראשונים היא לא מדאורייתא. בדרך כלל יש לנו מעשים, מצוות מעשיות שאנחנו דנים בהן, ולכן האופי הזה של מצוות האמירה או האגדה, הן מקבלות איזשהו נופח מיוחד, נקרא לזה בתורה, ואנחנו נעשה באמת לכוון את זה סביב הסיפור של האגדה של הסדר, שזה לא רק מצווה, אמרנו מקרא ביקורים, שזה משהו שאולי יותר, הרי אדם יכול לעבור כל החיים, גם אם שיש בית מקדש, ולא להתחייב במצוות מקרא ביקורים. כי אין לו אדמה שמביאה ביקורים. הרי זה דבר שהוא לרוב עם ישראל אולי פעם היה נוגע, והיום לרוב עם ישראל לא נוגע. נכון? אחוזי החקלאות היום זה לא... יש לנו פה אחד שבחקלאות, אז זה לא שם. אבל הגעת לבינך, אין מי שלא עובר את זה, נכון? כולנו נכנסים לליל תתוו וחווים את החוויה הזאת, את המצווה הזאת. אז זה כאמירה ראשונית. דבר שני, שאני רוצה, אנחנו תוך כדי קצת ניגע בזה, ועוד פעם, אני לא אתן פה דברים סגורים, אלא כל אחד ייקח את זה לשבועיים הקרובים, לחשוב על הלילי סדר שלו, איך הוא מפתח את זה. ויש גם קשר בין מצוות סיפור יציאת מצרים למצוות תלמוד תורה. שהיא גם סוג של לימוד, אבל גם שגם ראשוני, למה, איפה יש, אולי יש לכם רעיון בתורה, קשר בין שתי המצוות הללו? בין, לא, אומר, בין הגעת לבינך, המצווה הזו, לבין תלמוד תורה. הכללי. אז יש לנו בפסוק בתלמוד תורה, אנחנו נתחיל מפה, והגעת לבינך, ויש לנו גם פסוק אחר, בפרשת בו, בתחילת בו, תספר באוזני בינך ובין בינך את אשר התעללתי במצרים, ויש לנו גם את הביטוי הדומה לזה, והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב. זאת אומרת, אין הרבה פעמים בתורה, כמדומני, את הצירוף של בניך או בני בניך. וגם יש פה לינק בין שני הדברים האלה, בין הסיפור שלנו לבין תלמוד תורה, גם על הדומה וגם על השונה שקצת נראה תוך כדי תנועה. אז יש שאלה מפורסמת שנפתח בה, מאוד מאוד מפורסמת, שהראשונים התחבטו בה, הביאו כמה וכמה הסברים שונים, לעניין הזה מערך שחלקכם מכיר את השאלה הזאת, אבל זה ייקח אותנו למספר כיוונים שונים בנושא הזה. היא באמת לשאלה, לברכה, כמו שאותו במקור א', על סיפור האגדה. אז מאירי כבר בברכות שואל, וכאן יש משהו מפתיע, וראיתי מי ששאל, למה אין מברכים על אשר קידשנו על יציאת מצרים? וכן גם לקריאת שמע, זו סוגיה בתחילת ברכות בקריאת שמע, שאין לה ברכה, וכן לתפילה. ואז הוא אומר, איני רואה מקום לשאלה הזאת, שרי קריאת שמע נתקנו לברכות. בקריאת שמע יש לנו את ברכותיה, שזה מובן, כשיתתו. ואז הוא אומר, והזכרת יציאת מצרים בלילי הפסח בהגדה, יש מי שמזהיר שלא לברך עליה. אבל בשביל שיש ברכה לאחריה, שרי אפשר לסמוך על אמת ואמונה.
אף על פי שנתן ברור מקום כל מנה כך, אלי שיש חולקים ומברכים. אז קודם כל יש פה חידוש מעניין, שאני באמת לא הכרתי אותו, דבר ראשון, היה כנראה מנהג קדמון, ערכו גם על מצפת ל-15. כמובן, אנחנו נמשיך בהמשך. חולקים ומברכים על ליל תתווה, על ליל השבת. אבל כנראה הוא אומר שלא לברך, כן? אז הוא מציע, יש כאן ברכה לאחריה, אבל זה לא לגמרי מסביר, מכיוון שמה? אף על פי שיש ברכה לאחריה, אי אפשר לסמוך על אמת ואמונה שכבר ברך וחתם גאל ישראל. ברכה לאחריה זה אחריה, זה כבר לא... גאל ישראל שמברכים בסוף המגיד, זה כבר... בסוף המצווה. ואם נגיד על אמת ואמונה, אז זה בכלל עבר הרבה זמן, וגם חתמנו גאל ישראל, אז זה לא לגמרי מובן. אז הראשונים הציעו לשאלה הזאת, אם נקובלת שלא מברכים כמה וכמה, ככה נקור אותם. הראש כותב בתשובה, ככה, הרבה יותר מציבה הקרוש ברוך קור 2, לעשות זכר יציאת מצרים, ואנו לא מברכים כמו הפרשת בכורות ומועדים, לא צריך להזכיר שעושים זכר יציאת מצרים, מציבה השם לעשות המעשה, ומתוך כך אנו זוכרים יציאת מצרים, ולאו דווקא אגדה בפלא, אם ישאל מפרשים לו, וזה האגדה שלבד שזוכרים יציאת מצרים. מה, איך אתם מבינים את התשובה של הראש? יש לכם איך אתם מבינים את ההסבר שלו? קצת לא לגמרי ברור האמת. הרבה מצוות לא מזכירים, נו בסדר, שקשורות יציאת מצרים, אוקיי? אז זה קצת נשמע מדבריו שלאו דווקא האגדה, כאילו האמירה, היא המאחרת, רצו ללמוד בדבריו, היא המעכבת, אלא עיקר הוא המעשה, אולי התכנסות, אולי עצם הזיכרון, אבל לא, זה לא מכריח דבר שטעון ברכה, אבל עוד פעם, זה גם תירוץ קצת מקומי שהוא לא תעשו ברור, כי זה נשמע, ולאו דווקא האגדה בפה, אלא אם ישאל מפרשים לו. מה זה? או, בדיוק. לכן אני לא עד הסוף מבין, גם ראיתי איך הם התקשו בדבריו, אז ניתן להסברים אחרים. אז אבו דרעה מביא פה את רבנו פרץ, ואומר דבר מעניין כזה. פרץ, קידוש שלוש, כי במה שאומר בתחילה בקידוש זכר יציאת מצרים יצא. אז יש ברכה, הקידוש. אוקיי, זה גם לא עומד בכללים הקלאסיים, כי נכון שקוראים זכר יציאת מצרים, אבל זה לא... זה אומרים בו כל שבת, זה לא הנקודה, כן? זה בכל קידוש. אבל מבחינתו, אוקיי, מזכירים פה יציאת מצרים, אז זה כבר מכליל אותנו לגבי כל המגיד בהמשך. הרשב"א כתב טעם אחר, אין לברך על קריאתה כי מצווה שאין לה קצבה, אפילו בדיבור בעלמא, יצא אל הכל הרבה איזה משובח. אז מצווה שאין לה קצבה, ידעו שזה תירוץ של הרשב"א בכמה, על מצווה צדקה לדוגמה, למה אין לה ברכה ודברים אחרים, אז אין לה ברכה, אבל גם זה טיפה קשה, מכיוון שיש לה מינימום. צריך להגיד איזשהו משהו מינימלי או להבין, גם הרבה איזה משובח זה נכון, אז למה על זה לא לברך? אז... באמת זה לא עד הסוף מוסבר הדבר הזה. אתה צודק, גם על צדקה זה לא פשוט, גם שם, גם הראשונים בצדקה שואלים את זה, לכן אמרתי יש כמה גישות בצדקה לדוגמה. בחלק אומרים בצדקה שכל מצווה שתלויה באחר כמו בקידושין. אז אולי לא מברכים עליה, כי אולי מי הראש רוצה לקבל, כן, וכולי. זה הראש של הרשב"א. כן, שמה? שמה? תגיד. יש שתי מצוות שלא יודעת, אני חושב, כולם, בגלל שיש לו כבר מצוות, אנחנו מוצאים את זה כמצווה שלהם. אתם אומרים, טוב, אז זה לא לזה הוא התכוון, נראה לי. זאת אומרת, אלא קצבה בלילה, יש עוד פדיון בכורות, או לא יודע מה, תפילין, מה? אבל הוא אומר, אין לה קצבה אפילו בדיבור בעלמא, וכל המרבר הזה משובח. הוא דבר על הליל הסדר. אז ננסה ללכת לכיוונים אחרים טיפה. וגם יקחו אותנו לפה, לכן אמרתי, משהו יותר טיפה חווייתי, משהו יותר טיפה מחשבתי בהקשר הזה. תראו את שיבולי הלקט, מה אומר פה דבר מאוד מעניין. אולי זה יפתחנו פה איזה פתח נחמד. מצוות האגדה בשורה השנייה, מקור 4, היא מצוות עשה ואתה תונה ברכה לפניה, אלא שנפטר בקריאת שמה. אוקיי? או יש לומר, כמה שעות אחרי זה, שאומרים בסוף אשר הגיעה לנו. היא ברכת האגדה אשר יש בה הזכרת מצה ומרור ופסח, ובזמן הבית הוא מקדים ואומרים, והגיענו בעלה לזה לכל פסח מצה ומרורים. והרי יש בו תשובה לכל השאלות, ופותחים בברוך, ופותחים בברוך, עם מטבע ארוך. ולמה? כבר בסוף ההגדה, כי רוצים לדרוש כמה דרשות וכו'. ולמה? ואיך בתחילה, אשר הגיע לנו, לא היה חוזר מפריע לשיעבוד. כלומר, יש לנו ברכה. מה הברכה? סוף, סוף המגיד, אשר הגיעה וגל את אבותינו, כן יגיענו למועדים ברגלים אחרים, ברוך אתה השם. גל ישראל, אפילו ברכה ארוכה מאוד, יש ברכה להגדה. אבל כמובן, הוא שואל את עצמו מיד, נו, אבל תמיד הברכות הם עובר לעשייתן, אז מה זה עוזר לי? אז הוא אומר, קודם מיד טעם טכני, ונצא קצת למנף אותו, מה הוא עונה? שאם היית אומר את זה בתחילה, אז מה?
לא הייתי יכול לחזור, בואו בשורה האחרונה, היא בדבר בתחילה, לא היה חוזר למפרע אלא שיעבוד. יש פה איזשהו תהליך. מתחיל בגנות, הוא מסיים, תשב אחרי, אנחנו נתחיל בברכה אשר גלם וגלת אבותינו, נגלה כבר את הסוף, כן? אז מה עכשיו נחזור, זה כבר לא מתאים. אבל מה הוא התכוון? אפשר לעשות את זה. מה הוא התכוון לומר בדבריו? טוב, נו, אז הייתי עושה רוורס וחוזר, מה הבעיה? אלא ברור, כנראה וכמה וכמה אחרים כתבו את זה, זה חלק מהאופי של היום הזה, שבטח אנחנו מנסים, במצווה המיוחדת הזאת, עוד נרחיב את זה טיפה יותר, באמת להיכנס למימד מה שקרה אז. אני רוצה להדגיד דבר חשוב, אני חושב אמרתי את זה בכמה הקשרים אחרים, שתמיד שיש לנו חגי זיכרון, שמנכיחים אירוע מסוים היסטורי, לא משנה, גם בפסח, ברור, אבל לא רק, זה לא רק להזכיר את העבר. אנחנו רוצים להנכיח משהו בהווה. זה לא רק להתרפק על העבר, היה פעם איזו חוויה שנקרא סוכה, ופעם חוויה שנקרא יציאת מצרים, ופעם אלה משהו להנכיח אותו. ולכן אם בטח בלילה הזה אנחנו מנסים להנכיח את הרעיון של לצאת מעבדות לחירות, אז באמת זה לא שייך, זה לא טעם טכני. אתה לא יכול להגיד גאל ישראל בהתחלה, זה לא שייך. במובן הזה זה באמת דומה להחרגה של הגמרא המפורסמת, שגוי מברך על התפילה מתי? שמתגייר? אחרי התפילה, למה הוא לברך לפני? כי ידוע, הוא גוי, אני יכול לברך שגיד שלנו על תפילה. הרי הוא גוי, אז פה אי אפשר. אז כדומה לזה, נראה לזה הוא כיוון, זה לא שייך. אם אתה עבור לעבור איזו טרנספורמציה, איזשהו תהליך ברור, מדורג, מעבדות לחירות, אמיתי, לא, יש פה, לכן יש פה, המצווה של והגעת, המצוות הסיפור, זה לא לספר סיפור, זה לא רק לספר סיפור, זה להיות חלק מהסיפור, זה באמת להיות, לא רק על אבותינו, באמת לא רק על אבותינו, בדבר הזה כמובן, זה לא קל, אני אומר את זה, לכן אנחנו עושים את ההכנות האלה, כל אחד לעצמו, כי יש הבדל בין לקרוא היסטוריה, אוקיי, בסדר, סבבה, אבל לספר את הסיפור שלך, לא רק של אבותיך, איפה זה פוגש אותך? באמת, במובן העמוק, זה דבר שטעון באמת ליבון, ולכן, לפי הגישה הזאת, באמת לא שייך הדבר הזה מצד רזיקו. יש לנו פה זרקור אחד, לפי השבולי הלקט הזה, וגם הנתיבות, נתיבות המשפט שלו, אגדה, שגם הלך בכיוון הזה, שאמר שאי אפשר כרגע לברך, בגלל שאנחנו כרגע עבדים, וזה רק יבוא כמו גוי שמתגייר בהמשך. אז זה כיוון אחד של זרקור. יש כיוון שני, שני בשלישי שנראה של גבורות השם, גבורות השם זה מי שלא מכיר, זה המהר"ל על ענייני פסח, והוא אומר, ויראה בשורה השנייה בחמש, שכיוון שעיקר הדבר הוא מחשבת הלב, צריך להבין מה שאמר, ואם לא כן, לא אבי מידי, כיוון שעיקר הוא בלב, זה שיהיה צריכה להפיצה שעיקר במעשה, והם דברים עכשיו כיוון יותר לעסוק בדברי תורה, שהעסק שיש לו בתלמוד תורה הוא המצווה, למרות שהוא לא מבין, רק מה שהוא גורס ולא מבין, הווה אינם המצווה, וכן בהלל מקרא מגילה. אומר המהר"ל כיוון אחר, אנחנו צריכים, מה? לא, אומר, מה צריך בהגדה? עיקר הדבר מה הוא? הלב. מחשבת הלב, הפוך, לא מעשה, כן? דבר שהוא פנימי, לא שייך פה עשיית מעשה, ולכן אין לו ברכה, הוא לא שייך. כן, ברכת המצוות זה ברכה של עשיית מצווה, דרך אגב, אתם יודעים שבאמת בגלל זה, אדם ששכח להניח תפילין, לברך על התפילין, סליחה, שהוא מניח את התפילין, מה הוא צריך לעשות? למשמש. למה? מה העניין? אז הרעיון הוא כן, זה סוג של מעשה קטן, לא אגיד לך, טוב, תוריד את התפילין, דיבש מחדש. אבל צריך איזה מעשה זוטה, מה שנקרא. אז המשמוש הוא קצת מעשה. אבל דבר שפה אומר, העניין שלנו, שימו לב, זה לוקח אותנו למקום יותר עמוק בהקשר שלו. העניין, אומר המהר"ל, העניין שלנו פה, עיקר המצווה, הוא עירור הלב. ההבנה הפנימית שלך, ההבנה, ההפנמה שלך, שאתה חלק מהסיפור הזה, בשונה, ופה בשונה מתלמוד תורה. זאת אומרת, תלמוד תורה גם מומלץ להבין, נראה לי, משתדל, לפחות, יש כזה עניין, אבל גם אם אתה לא מבין, זה תמיד הפטור, אתם אנשים אומרים לפעמים, אוי, זו סוגיה מסובכת, אני לא מבין, נו, אז מה, בכי שזו סוגיה קלה, אתה כן מבין, זה לא רלוונטי, והמצווה היא לא קשורה, היא זה לעסוק, אז אין פטור, מה לי, נכון? מה זה משנה? אז נהנו לעסוק בדבר גדול, ולקרוא את ההלל כנ"ל, זה מצוות קריאה, יש פה מעשה קריאה, אבל פה מעשה הבנה, ואני קורא לזה מעשה הפנמה, מעשה הזדהות, אתה תראו איזושהי הזדהות פנימית משמעותית בלילה הזה, יש לנו פה גם עוד תירוץ שמחבר אותנו להם בעצם. זה אותו עיקרון, שפת אמת בשפע, מצרים, יש לומר שהוא דבר מוטל עלינו בעצמנו, גם אם לא היינו מצווים על זאת, ולא שייך על זה ברכה, כדאית עבדה דמפיק מראה לחירות, ואהב לקספה ודאבה בעולם,
באי לשבוך למראי. בסדר? יש גם דבר אינטואיטיבי. לא דבר צריך לצוות אותנו, לא צריך לפעמים הציווי גורע. הציווי גורע. אתה לא עושה דברים שהם נורמליים, כי השם הציווה, כולם מכירים את הרמב״ם, נכון, בהקדמות, שאומר שאנחנו, זה שאדם לא גונה ולא רוצח, אני מקווה שהוא לא אומר כי השם ציווה אותנו בזה. יש לו בעיה. אם זה מה שהוא חושב, אבל הוא צריך דברים נורמליים מצד עצמו. שמישהו עשה לך טובה, או קדוש ברוך הוא עשה לך פה בצורה טובה, צריך ממני לפרוץ את זה. כמובן צריך איזה לימוד, כי הוא לא אותנו הוציא משם, זה לא קל. אני אומר את הדברים כהווייתם, לא קל להתחבר לדברים שלא קרו לנו באופן הישיר. צריך עבודה על זה, אבל הרגש אמור להגיע לנקודה, כן, אותנו הוציא משם, צריך להודות לו, זה דבר שצריך לפרוץ מהלב. ידוע דברי השריד היש. עוד מעט פה יש פה שיעור של הרב ויינגורד, שהוא גם מוציאי הכתבים של השריד היש. אז הוא גם אמר את התשובה הזאת הידועה, גם על משלוח מנות, עברנו לו מזמן את פורים. אז למה לא מברכים על זה? אומר אותו עיקרון, זה עניין של אהבת הרעים, אהבת חברים. אז מה, אז וציוונו? ואם לא ציווה, אז לא? זה לא צורה. הראשונים כבר כתבו על כיבוד הורים. כי אתה צריך לרבה את ההורים גם מצד הטבעיות שבך, לא מצד וציוונו. אתה מכבד הורים כיבוד ציוונו, יש לך בעיה עם זה. ברור שההלכה נתנה עוד גדרים, עוד הקשרים, אולי הרחיבה, ודאי. יסוד המצווה, ודאי הוא איזשהו הכרת הטוב פשוטה וברורה. אז זה קודם כל המוד, אם ניקח את התירוצים הללו, שאנחנו צריכים באמת להגיע לאיזשהו בחינה, איזשהו הכרה של, נקרא לזה של הפנמה פנימית, איזשהו תהליך שאנחנו צריכים לעבור אותו, סיפור שאנחנו צריכים לספר גם לעצמנו, לא רק את הסיפור של מישהו אחר, הסיפור שלנו, להיכנס אליו, להבין אותו, להפנים אותו גם בלב, אין פה מעשה, אבל אולי זה דווקא הקושי, דרך אגב. הפעמים כשיש לנו מעשה קלאסי, אנחנו הרבה פעמים נוטים לסמוך על המעשה, נכון? מעשה כמו מכניס את זה. גם הרמה הלכתית, זה לדוגמה, לפחות חלק מהראשונים, מצוות לא צריכות כוונה. לפחות בחלק מהמצוות. למה? אנחנו פעמים אומרים, טוב, אתה עושה מצווה, אז למה אתה מניח תפילין? מה הוא סתם? פתאום בבוקר. זה בלתי כוונה, ככה חלק מסבירים. זה לא שלא צריך כוונה, כשאתה עושה מעשה, מסתבר שזה בגלל המצווה. לפחות כוונה כלי שאתה יש כאן, נכון? אלא אם גן הסתם הוא הפוך לגמרי והוא לא יודע מה הוא עושה. אבל פשטו זה, אבל מתי הקושי? כשאין מעשה. אין לזה, שאנחנו צריכים להבין, צריכים להפנים בלב. צריכים שהדברים יגעו פנימה. זה הקושי הגדול, זה הדבר. כמו שאומרים באותו הקשר, גם בימים נוראים, מי שירצה גם הרב סולובייצ'יק מרחיב על זה בספרה בין יום כיפור דווקא לפסח, אבל זה אחד הדברים, כל התהליך של ימים נוראים, אוקיי, הפיוטים זה יפה, וידועים זה יפה, הכל מעולה, בסוף זה בלב, בסוף אם אין את התשובה בלב. אם הדבר הפנימי, ולכן לאנשים זה קשה, כי לגעת בלב, לגעת בליבה, ולא רק להתעסק בטקסים חיצוניים, זה קשה. ולכן גם פה זה משימה שאנחנו בעזרת השם קצת נקדם אותה, זו משימה שלנו פה היום, קצת לקדם את הדבר הזה. אז זה בחלק הראשון א'. הרמב״ם, כידוע, דווקא יש פה שאלה גדולה שהיא לא קשה לרמב״ם, אבל אוהבים לתלות את זה ברמב״ם. אז בשתי מקומות מרכזיים דיבר על המצווה הזאת. בספר המצוות הוא כותב ב-8, המצווה קנ"ז שציוונו לספר ביציאת מצרים, בליל 15 בניסן, בתחילת הלילה, קפיץ החוט לשון המספר. מה זאת אומרת? מה? כן, זאת אומרת, יש גם עניין, אנחנו לא רק קוראים את טקסט, כאילו גם להיות בתוך זה, לפי הלשון שלך, לא רק לקרוא את מה שבא להגדת ציווה עליך. כפי צריכות לשון המספר, שימו לב. כל מה שעושים במאמר ויעריך כמובן, שימו לב, בהגדת מה שעשה לנו השם, מה שעשו עמנו המצרים, מעוול וחמאס, ואיך נקם השם נקמתם, ובעודות להתברך, שימו לב, יותר טוב. שימו לב, הוא מרחיב לנו את העניין. מה זה המרבה לסבור ביצע מצרים, מראה זה משובח? מה הוא מוסיף לנו פה הרמב״ם? מה התוספת שהוא אומר? מה הריבוי הנכון? במה? לפי השורות הללו בספר המצוות? שבע. כן, אבל גם בהגדלת העוול. גם העוול הוא דרמטי. כשאתה בא להגיד למישהו שעשה לי הרבה טובה, כי הוא חיזק אותי ועשה לי, אתה צריך לעשות את זה פרופורציונלי לבעיה שהייתי שרוי בה. באמת הוא לקח אותי מבור תחתיות. אז צריך גם להסביר טוב את הגנות. העוול והחמאס, דבר שלא שמו לב לזה ברמב"ם, לפחות בספר המצוות הוא מדגיש את זה, ואיך לקח אותנו וגידל אותנו וכו' וכו'. בסדר? זה בספר המצוות. בואו נראה ברמב"ם את 9. מצוות הזה של תורה לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15. זכור אותי יום הזה, שאתם מצרים, וכתיב זכור אותי יום שדי קדשו. הרבה עריכות נאמרה פה בין, מאיפה הרמב"ם מביא את הלינק הזה, בין זכור אותי יום הזה לזכור אותי יום השבת, מי שרוצה בעד פשוטה ובאחרים.
יש על זה הרבה הרחבה. ומיום שבראש 15 והגעת לבינך וכולי, ויכול המעריך הרי זה משובח, מצווה להודיע לבנים, אפילו לשאלו והגעת לבינך ומלמדו, דברים האלה ידועים. כל העולם שאל, אבל דווקא הרב הזה לא קשה, מה ישנה המצווה היומית מהמצווה של ליל הסדר? הרי יש כל יום מצווה, תזכור אותי יוצאתך במארץ מצרים כל ימי חייך. אז מה ישנה הלילה הזה שיש פה את הבולד הזה? זה לא קשה. מי שלמד אצלי, מה? על רמב"ם עצמו זה לא קשה, למה? אין איזה ממקורות פה. בין המצווה היומית למצווה אחת שנתית. הוא לא מנע את המצווה היומית. יפה, כי הרמב"ם לא מנע את המצווה היומית. אז אנחנו פטורים מהבעיות. אין בשום מקום ברמב"ם את המצווה היומית של כל יום וחצי קורה, כמובן זה פותח תיבת פנדורה חדשה. למה הוא לא מנע? למה הוא לא מנע את המצווה היומית? בסדר? ויש איזה כמה וכמה תירוצים לא כך פשוטים, כי באמת על פניו גורמים בהגדה, בן זומה חכמים, תזכור כמי חייך, ודאי שזה, נכון? הימים, לילות, כל, ודאי שיש לכאורה מצווה. חלק רצו לומר מפעד זה שיש דעה הרי שאומר שלעתיד לבוא תיבטל יצאת מצווה, תזכרו את הגאולה העתידית. אז אולי זה מצווה שעתידה להיבטל, מצווה שעתידה להיבטל, הליבד הרמב"ם לא מונים אותה, זה כיוון אחד בזה. זה מצווה שהיא לא לדורות. יש כיוון, הכיוון היותר פשוט בעיניי של, של הרב סולובייצ'יק, כרמב"ם, יכול להיות שכל קריאת שמיים ג' פרשיות, ולכן היא לא מצווה נפרדת את מצרים, חלק מקבלת מלכות שמיים היא גם שמע ויהיה משמוע ויאמר. זאת אומרת, גם זיכרון ניתן בצורה חלק אינטגרלי מאותו עניין, והוא לא דבר שקובע לעצמו, בסדר? אוקיי. אז יש על זה עוד פעם, הרבה שאלות יותר רוצים, רק אומר, אבל זה אני שם שנייה בצד. כל פעמים רוב בעולם, כן, ושאל, אז מה באמת ההבדל בין המצווה היומית? אז פה רב חיים, עוד פעם, בשביל הרמב"ם לא צריך לתרץ את זה, הביא שלושה אספקטים חשובים, מפורסמים, וצריך באמת להנחיח אותם פה בפסקה הראשונה ב-10. מה התווסף בלילה, מה השתנה הלילה הזה במילים פשוטות? ונראה לומר שיש ג' חילוקים, וכמובן, השלושה חילוקים הם אחד בעצם, שלושת הדברים, וגם ראש שיבה כתב על זה הרבה בעיית פשוטה. ויש, הביאו עוד כמה ניואנסים מתוך הדברים האלה, אבל סביב אותו עיקרון. א', הוא כותב, לקיים מצוות הזכירה, אין צריך להזכיר לעצמו את יצא מצרים, אבל בסיפור, היא לספר לאחר, דרך שלא בתשובה, והיה כי שלחה בנך, ואמרת, לבנך, אפילו אם לא, פה יש פורמט, איך עושים את זה? כסיפור, שאלה, תשובה, לבד אתה משחק שניים, כשני תפקידים. ולכן גם התורה מתארת, זה היה כשלך בנך והגעת לבנך. אנחנו מכירים באמת, שבאמת יש ארבעת הבנים, יש את הבן הזה שלא, אתה צריך לפתוח לו גם את השאלה, ידוע, לפי דרשות חז"ל. אבל רוב הבנים שם ארבעים שואלים, אתה צריך לענות להם כיף הרמתו, וגם הוא שלא שואל, אתה צריך לפתוח לו ולהודיע לו. זה דבר ראשון, אופן הסיפור. שתיים, ב', בסיפור צריך לסבור את ההשתלשלות, בגנות ושבח. ולקיים את זה זכרה, סג בזכרת היציאת מצרים לחוד, כמובן. אתה אומר פסוק אחד, אומר מקרא, שמע, אני אשם אלוהיכם, זאת צריכה מצרים, נגמר הסיפור. לא את האופן, את התיאור הארוך והמשתלשלות הדברים, כפי שראינו גם בספר המצוות, גם את הגנות להרחיב אותה, מה היה, איך היה, איך יצאנו וכולי. ככה נראה, או לפחות לא בשלמותה. אז נכון שיש דברי רבן גמליאל, שאם נספיק ייגע בהם, פסח מצא אמרו או לא יצא ידי חובה. אנחנו נדמה לדבר על זה, מה בדיוק ברם יגיע לדבר, כן, באיזה הקשר. אבל בוודאי מצווה כי הלכתה, לא, לפי ההקשר זה ודאי שלא. וג' מצווה לספר טעמי המצוות. הנה, רבן גמליאל אומר, כל שאומר שאומרים בפסח לא יצא ידי חובתו, פסח מצא ומרו, פסח על שומה, אתה צריך מה, נסביר את זה פה יותר, להסביר, כן, למה צריך להסביר? פסח על שומה, מצא על שומה, נשמע שזה ממש מעכב הדבר עצמו. והוא מביא את הראיות הזאת מתוך דבר הרמב״ם, אבל באמת הדברים, כמו שראינו, הדברים האלה באמת כתובים, ואני חושב שעוד פעם, השלושה דברים האלה שקשורים בעצם לזכירה מול סיפור, או מול חוויה, מה זה בא ללמדנו? זה בא ללמדנו, אנחנו ביום הזה, בלילה הזה, רוצים לעשות טרנספורמציה למה שהיה לאבותינו ולהביא את זה לנו. אז אנחנו צריכים באמת להיכנס לפה לנעליים שלהם, בעידן המודרני, בוא נאמר את זה, ולעשות איזשהו תהליך. והתהליך הזה של להתחיל בגנות ולסיים בשבח, אנחנו באמת צריכים לעבור, כמו שראינו גם במצווה על הברכה, שזה אותו עניין, צריך לעבור איזשהו תהליך מן הגנות אל השבח, מן העבדות אל החירות. באמת לעבור תהליך מדורג, תהליך משמעותי, ושלוקח כוחות נפש, בוא נאמר אותו. וזה מה שקורה ספציפית בלילה. זה הביטוי, נערת את זה לכמה מהחבר'ה פה, שלהתחיל ולסיים בשבח זה לא מספיק, זה גם צריך במצעת מצרים, לא מספיק
רק להגיד, תשמע, פעם היה לנו נורא והיום, היינו במצרים, היינו אצל תרח עבודה זרה, היינו פה, היינו שם, והיום אנחנו במקום יותר טוב. זה לא רק הנקודה הטכנית, היינו גרועים, והיום אנחנו יותר טובים. הנקודה היא של להתחיל בגלל סיים בשבח, זה לראות תהליך. לראות דבר שמתחיל ומסתיים. כן, היו לי כוחות, גם בגנות, היו לי כוחות מסוימים, ויכול להיות שהייתי חייב גם לעבור דרך הגנות, כדי לתעל אותם לקדושה, לחירות. צריך לעבור בעבדות מצרים כדי להיות עבד השם. אתה צריך לפעמים להבין בדיעבד, ברטרוספקטיבה, מה שנקרא, איך תהליך עמוק כן נטמיע בי משהו משמעותי. אני צריך, לפעמים צריך בדיעבד, אני אומר, כן, להתחיל בגנות כדי להגיע לשבח. אי אפשר להגיע ישר להיות עבד השם. אי אפשר להיות משועבד לרוחני, בלי שאתה מבין מה זה שיעבוד במובן הפשוט של המילה. הקלאסי. ובעזרת השם זה יביא אותך לדרגה הגבוהה, וחייבים לעבור, ולכן ההשתלשלות, החוויה, השאלה והתשובה, התהייה, ההתעמקו, בוא נראה עוד כמה חידושים של האחרונים סביב זה. שהכל סביב זה, איך אנחנו ממחישים את החוויה למשהו קונקרטי, משמעותי, שאתה עובר בו תהליך פסיכולוגי, הוא בר קיימא. אז נראה את זה עוד שתיים, שלושה חידושים פה, איך האחרונים והפוסקים מנפו את העניין הזה. אז הבאנו בקודם את הגמרא פה ב-11 של רבן גמליאל, כל שלא אמר שלושה דברים הללו, לא יצא ידי חובתו, פסח, מצה ומרור. השאלה, מה זה לא יצא ידי חובתו? אז בא הרמב"ן במלחמות בתחילת ברכות, הוא אומר ככה, כל שלא אמר שלושה דברים הללו, לא שיהיה צריך לחזור ולאכול מצה ומרור. לכן פרשו לגבי קריאת שמע כוותיקין. שם מדובר על... אז הכוונה הוא יצא, כאילו, כשכתוב לא יצא דרך חובתו, כנראה בדיעבד הוא כן יצא, כי מתפלל לפני הנץ, מעמוד השחר. אלא זה לא, זה... אז גם פה, לא לחשוב שלא יצא. אז ברור שהוא הבין כלפי מה הדבר אמור, המצווה עצמה. לא לגבי הכוונה היא, כל השאר שטובים הללו, לא יצא דרך חובתו כראוי של פסח מצה ומרור, של... הוא לא עשה את המצה, בוודאי שהוא יצא ידי מצה, אבל לא ב-100%, כי הוא לא אמר את זה. זה אפשרות אחת, גם הרן המפורסם במסכת פסחים אומר, כל ששום משהו שוברים לא יצא ידי חובתו, כלומר לא יצא ידי חובתו כראוי, אבל לא יצא כלל, כמו בסוכה. כתוב בסוכה שמה, שיש מחלוקת בית שעה בית הלל, אתם מכירים על סוכה גדולה, סוכה, שולחן נמצא בתוך הבית. יש מחלוקת האם רבנן גזרו שהסוכה פסולה, לפי דעת בית שמאי, עם השולחן בבית שמא ייגרר אחרי שולחנו. גם אם אכלת בסוכה זה בעיה. אז באמת אמרו, ובית הלל חלקו על בית שמאי. והביאו סיפור, אחד התנאים שעשה ככה, ואמרו, בבית שמאי, אם כן לא קיימת מצוות סוכה, מימיך. התוספות אומר את זה כפשוטו, נכון? גם אם הוא אכל בסוכה, אותו טענה, והשולחן היה בבית, למרות שזו גזרה דרבנן, הוא באמת לא יצא מדאורייתא. ככה אתה מסביר. הרן פה ושם, גם פה וגם שם חולק, איך יעלה לדעת שהאדם שאכל בתוך הסוכה, אז מה עם השולחן בבית? זה גזרה דרבנן, הוא לא אכל בסוכה. איך אפשר להגיד שהוא לא קיים את המצווה? אז ברוב הראשונים, כמעט כולם, אז אומרת, כמו ששם הכוונה היא, לא קיימת מצוות סוכה מימיך, הכוונה היא לכתחילה בלבד, ובדיעבד יצאת. גם פה, ברור שהוא הרי אוכל פסח מצה ומרור, אבל מאידך, הרמב״ם וגם המאירי אומר את זה מפורש, הרמב״ם כותב את זה בצורה חצתמית, אומר, כל מי ב-14, כל מי שאומר שלושה דברים האלו בפסח, ב-15, לא יצא ידי חובתו פסח מצה ומרור, פסח וכולי על שום זה, אז וכנראה הבין אחרי, איך הוא הבין, כותב פה המאירי, כל שלא אמר שוברים אלו בפסח ירצה דרך חובתו, רוצה לומר שלא הפליג בסיפור בכדי הראוי, אלא אם כן פרש טען של ראש מצוות הללו, ואלה פסח מצה ומרור, ויזכיר מקרא הראוי בהם בכל אחת, פסח יפרש, על שם שפסח וכולי, ולמצה על שום זה. אומר המאיר והרם, לא הכוונה פה למצוות קורבן, פסח, מצוות מצה, מצוות מרור. כלומר מצוות והיגדת בסיפור. אם בסיפור אתה לא הערכת, את תוכן המצה, למה יש מצה, למה יש מרור, למה יש... מה רכה שכחתי? שאני אצא ידי חובה. מה? פסח, מצה או מרור, כן. אם לא הסברת לעצמך את זה, אתה חסר בויגדת. זה לא קיים לפסח. כי אתה חייב להסביר פה בדווקא, התורה הקפידה, שהעניין פה יהיה ברור לך, נעיר לך, תבין אותו. ובאמת הדבר הזה, דרך אגב, הוא לא פשוט. אנחנו יודעים את זה בעל פה, מיכאל, נכון? בטוח שיודעים את זה בעל פה. מדקלמים, אבל זה באמת לא פשוט. הרי, נו, למה אנחנו לא אוכלים מצה? נו, תגידו אתם, למה? זה פשוט. למה את המצה? למה המצה? זהו קורבן, המצה. כי לא יודע לא להחמיד, נכון? אנחנו מגיעים את זה מהגן שולה, נכון? אבל כידוע, נעמיק טיפה יותר, זה הרי לא פשוט, כל אחד יודע. מי שקשיב אתמול בקריאה בתורה, בסדר, במפטיר, אז כתוב בפרשת החודש, וכבר הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בראש חודש ניסן, שכבר נאכל מצות, נכון?
הרבה לפני שבליל היציאה לא הספיקו בטעות להחמיץ. נו. אז מה, מה, הרבה לפני הטאקל הזה, שוואלה, לא שמנו לה, וכבר אמר להם את זה בראש חודש, תעשו ככה ובעשירי תקחו... מה? בסדר, אז אתה אומר, אז אמרתי, זה מקום לדיון, אני רק אומר, זה לא סתם, בגלל שאתה אומר, והגעת, צריך באמת להבין את הדברים הללו. נבאתי נפקמין המים שצריך איזה, רק נגיד את זה בעל פה, את הבניין ציון, זה ארוך לנר, שהוא באמת פלפל, האם הסיפור, רוצה להבין נפקמין, האם באמת המחלוקת הרמב״ם ורשי והרמב״ן, שהאם זה לא יצא ידי המצע או לא יצא ידי הסיפור, נפקמין על הפסח שני. אני רוצה להגיד, פסח שני אולי דיני הקורבן דומים, הוביל לזה, אבל אולי דיני האמירה והסיפור לא רלוונטי בפסח שני. אתה רוצה להביא נפקמינה בין שני הטעמים הללו בפסח שני. עוד נקודה, ואז נעשה איזושהי סגירה לכל הנקודות הללו, והמבעוד הבא זה לחיוב נשים. פה יש גם דבר מאוד מעניין, שמה הנשים בסיפור יציאת מצרים? מה דין הנשים בסיפור יציאת מצרים? אז ספר החינוך פה מפתיע, ב-17, ואומר, ספר החינוך, ונוהגת בזכרים ובנקבות בכל מקום ובכל זמן. כן, גם נשים חייבות מדאורייתא והגעת לבנך. אז באמת מנחת חינוך תמה, דבר זה חידוש גדול אצלי ב-18. למה זה בנשים? הרי זה זמן גרמה, מצווה בליל ט"ו. זמן גרמה קלאסית. נשים פטורות, מצוות עשה. ואין לזה מקור, והרמב"ם גם באכילת מצה, כתב בסדר, במצה יש לנו לימוד מיוחד, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל מצות. אז כל שישנו באיסור חמץ ישנו ביקום מחול, מצה, מצוין, אבל מה זה קשור להגדה? באמת המפלט חושב בצרי חיון. ואומר, יכול להיות שמדרבן כן, מדרבנן, נשים אולי חייבות, כי הם אפילו היו באותו הנס, ודברים אין אלה, בסדר, אבל מאיפה הבאת החינוך, שאישה חייבת מדאורייתא והגעת לבינך? זה באמת לא, לא מצינו דבר כזה בש"ס, לא ברמב"ם. אז גם לשאלה הזו, תראו דבר מעניין ש... כמה וכמה התייחסויות באחרונים. ב-19 הבאתי פה את המהר"ם שיק שאומר דבר מעניין. אומר, מקראת הפרשת ראה יש ללמוד שגם נשים חייבות בסיפור יציאת מצרים. ועל אל כתיב מלחם עוני שעונים עליו דברים הרבה והיינו אגדה. אבל בבוא לא שמענו רק על אכילת מצה. ולכן נשים חייבות באותו הנס. זאת אומרת, מה הוא בעצם טוען פה? הוא אומר, כיוון שנאמר על המצה, שימו לב, לחם עוני, זה נאמר בספר דברים, מסיבות שלא נכנס כרגע למה, וזה מה שכתוב בספר דברים. אז לחם שעונים עליו דברים, מה רואים מפה? שצריך לענות ולדבר על הלחם. זה חלק מהמצה. אם נשים חייבות במצה, חייבות, גם פה יש אותו עניין, שימו לב. אנחנו לא יעזור פה רק לקיים את המצווה, זה חייב, גם אם אני עושה אפילו את המצה, אפילו המצווה הטכנית, ואני מברך עליה, אני חייב ללוות בה הסבר, באור. ואין מצב שאישה חייבת במצה ולא באגדה. זה לא... לחם שעונים עליו, לחם שמדברים עליו, מסבירים אותו, מפנימים אותו. שני חידושים הלכתיים מאוד מעניינים בהקשר הזה. אומר בשני הלכות, ואולי די מסתפין, נראה לי אפילו לקצת פוסקים, שגם אם נאמר שאין מצוות חינוך על האב על ביתו, זו מצווה גדולה בראשונים האחרונים, מהסיפור יציאת מצרים שני, שהיא מצווה מיוחדת והגעת לבנך, נוסף על סתם החינוך שהאדם חייב לחנכו, כיוון שהוא המצווה של יציאת מצרים שנוהגת בלילה, בזכירים ובנקבות, המצווה של החינוך נקבות בכלל. זאת אומרת, פה יש ודאי, ודאי דבר מיוחד. גם אם הוא לא חייב על מצוות חינוך בנותיו, מכל הסיבות שהם, ודאי אל והגעת לבינך הם מחויבות פה, אב חייב חייב ביתו. זה חלק מהאמונה, זה חלק מהבייסיק של היהדות, כן? חינוך נקבות ודאי הוא בכלל. כי זה מצוות והגעתת, זה ודאי דבר שבינך זה רק דוגמה. אבל... חידוש נוסף בדבר הזה, זה עוד שני חידושים. ולחבר את כל הנקודות, זה שומר התשובות והנהגות הרב שטרנבוך, שגם כמו בתלמוד תורה, אם האבא לא... הוא ויגדת, לא פה חזרנו לתלמוד תורה, נהיה הדעת שלך. כללי לכל בריאות. הדבר האחרון שיש פה בחידוש של הלאורות נתן, בלשון הרמב״ם, דבר מאוד מעניין, כן, הוא אופי המצווה. הבנים, מה שקראנו ברמב״ם, צריך להודיע לבנים. מה ההבדל בין לספר לבין להודיע? מביא חידוש מעניין, עוד פעם זה לא מוכרח אולי, אבל זה רעיון יפה. יש מצווה בין זכירה, כיוון,
שאומר בפה דבר היפה לו בלעשות. זה כבר סיפור שרץ בכותרות. כמו גם ספר, מספר דבר הידוע. קרה, התרחש, זה מתגלגל הלאה. אבל להודיע לבנים, להודיע זה גם לחדש. אתה צריך גם באיזשהו מקום, כן, להביא איזה חידוש. להביא איזה וורד חדש לסדר הזה. לא למחזר, כמו שכולנו אולי, רובנו עושים בשנה שעברה. כן? המצווה היא גם, פחות כלפי הבנים. והגדת לביך להודיע לבנים, מודיעו, והגדת וכולי, דבר חדש, אינו דומה לסיפור הנלמד, כן, חוזרים עליו as is. אז אני חושב שאם ככה, עוד פעם, אפשר עוד לקראת לכל מיני כיוונים, נסכם פה את הדברים הללו של גם הדיון על הברכה, מה משמעותה עניין הלב והפתח הפנימי, גם העניין הזה של הלילה הזה מול שאר הלילות, הסיפור מול זכירה בלבד, גם הדיון על חיוב נשים, שזה אולי קשור במצוות היום, הוא חלק מהחינוך אולי של עם ישראל כעם, כאמונה באלוהים, נקרא לזה, וגם הדבר הזה שצריך אולי גם לחדש, ולא רק להסתמך על העבר, אלא גם לחדש, זה מצווה, כמו שאמרתי, בכותרת שהיא חוויה. זה משהו שצריך לפעם בנו. אי אפשר להפתיר כדי אשתקד. אתה צריך לבוא ולחוות את זה. אינו דומה 2022 ל-2020, לא דומה. כל אחד, כמו שאנחנו מתחדשים בגוף, וכל אחד עבר פה תהליך במשך שנה, גם המצרים שלו שונים, המצרים שלו שונה. התהליך, כל דור ודור חוות לראות את זה כלצה המצרים, גם השעבוד משתנה בשנה לשנה, וגם הגאולה משתנה בשנה לשנה כנראה. ברמה הפרטית, ברמה הלאומית, הקשיים משתנים, אבל צריך להיות משהו דינמי, משהו שהלב מכיל אותו, ואנחנו צריכים באמת להתכונן לה, וזו החוויה שצריך לחוות אותה. יש וורט יפה לסיום, שרב אושר וייס אומר, הוא אומר את זה באמת דרשה שלו לשבועות, אבל זה מתאים מאוד גם לפה. זוכרים על התורה, יש פסוק דבש וחלב, תחת לשונך, נכון? עכשיו באופן פשוט, מה יותר נצרך לאדם, הדבש או החלב? חלב. חלב הוא יותר הבייסיק. הדבש זה כבר הפינוקים. אז למה? ובדרך כלל אומרים ארץ זבת חלב, הוא דבש, החלב קודם לדבש. אז למה פה דבש קודם לתורה? אתם דורשים את זה לתורה. זה לא, זה מתאים לשבוע, וגם מתאים בהקשר שלנו פה, כי החלב הרבה מייצג במה שקל לזה את התורה, את של התורה. כן, ינקי שדיים, כן, ריק, תורה וכולי, זה החלב. הדבר זה המקור, זה החוויה. לא רק הצד השכלי, אני מעצר את החווייתי. בהקשר הזה, נקרא את זה לפה, גם פה, גם המצוות והגדרים וכל מה שכדור פסח מרובה בהמון המון הלכות ומנהגים, אבל גם צריך את הדבש פה, גם את החוויה, גם את הלב, אולי בעיקר, קודם כל, אני גם לגבי שבועות, אז הוא מדגיש שם את הדבש וחלב, קודם כל החוויה של התורה. אז גם פה החוויה של המצווה, ההערכות וכולי, איך באמת אתה לוקח אירוע היסטורי ומכניס אותו אלינו, ולא רק ממחזר אותו, אלא באמת מסתכל, משתדל להראות אותו פנים חדשות, ואם אדם יראה פנים חדשות, באמת, והוא עושה תהליך, הוא גם יכול לומר את זה לבן. הבן, בעצם זה דמוי, בעצם זה לדור הבא. גם זה לא רק מסר ארכאי, זה לא רק איזשהו עיקרון ישן נושן, אלא משהו חדש. וראינו בו כמה וכמה נפקמינות, נקרא לזה, סוג של נפקמינות, סוג של הערות יפות על הדבר הזה, איך זה, הדברים האלה מתפרטים בכמה כמה מן ההלכות. ויהי רצון שכימי צאתך מארץ מצרים, ראינו נפלאות, כולנו נעלה לאורנו הרב מגנס לשיעורו.